אז בואו נדבר על נושא שהוא, וואו, אחד המורכבים והרגישים ביותר שמשפחה יכולה לעבור, פרידה וגירושין. המטרה שלנו היא להבין איך אפשר לצלוח את התקופה המאתגרת הזאת, ובעיקר איך לעזור לילדים להסתגל למציאות החדשה. יאללה, בואו נתחיל. תראו את הציור הזה. הוא כל כך פשוט, ובו זמנית כל כך חזק. הוא ממש מראה לנו את העולם החדש דרך העיניים של ילד. מה שהיה פעם בית אחד, עולם שלם, הופך פתאום לשביל בין שני בתים. זו המפה החדשה שלהם, וזו נקודת מבט טוב, אנחנו פשוט חייבים לזכור אותה לאורך כל הדרך. ועכשיו בואו נשים את זה רגע בקונטקסט. המספר הזה, 43%, זה אומר שכמעט חצי מהנישואים החדשים צפויים להסתיים בגירושים. זה מספר עצום. זו לא סתם סטטיסטיקה יבשה, זו פשוט המציאות המודרנית של המון המון משפחות. ובגלל זה, להבין איך להתמודד עם זה נכון, זה פשוט קריטי. אוקיי, אז הפרק הראשון שלנו עוסק באתגר הגירושין, וחשוב להגיד משהו כבר מההתחלה. גירושין זה לא כישלון, ממש לא, זה אתגר. אתגר עצום שדורש המון הבנה וניווט זהיר, במיוחד כמובן עבור הילדים. אז על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על סיכונים? המדריך מפרט כמה דברים, והם לא פשוטים. דברים כמו הערכה עצמית נמוכה, קשיים בלימודים, תוקפנות, חרדה. אבל, וזה אבל ענק, חשוב להדגיש, אלה סיכונים, זה לא גזר דין. המודעות היא המפתח. ולמה זה קורה בכלל? קחו למשל הערכה עצמית נמוכה. הרבה פעמים זה נובע מתחושת אשמה עמוקה של הילד, מין מחשבה כזאת של אולי אם הייתי ילד יותר טוב זה לא היה קורה. כשמבינים את זה, מבינים כמה ההכוונה ההורית היא קריטית. טוב, עכשיו בואו נעשה שינוי קטן בפרספקטיבה, בואו ננסה להיכנס לראש וללב של הילדים. כי בשבילם כל הסיפור הזה, הפירוק של הבית שהם הכירו, זה לא סתם שינוי, זה אובדן. ממש ככה, והתגובה לזה היא תהליך של אבל, אבל על המשפחה שהייתה, על הביטחון, ועל כל מה שהם הכירו. כדי להבין את רכבת הערים הרגשית הזאת, אפשר להשתמש במודל של 5 שלבי ההבל. רואים? הכחשה, כעס, מיקוח, עצב, קבלה. נראה מסודר, נכון? אז זהו, שבמציאות זה הכל חוץ ממסודר. המדריך מתאר את זה כתהליך סוער ומתהפך. מה זה אומר? שילד יכול לקפוץ מכעס לעצב, ומשם לחזור להכחשה. לפעמים הכל באותו יום, והידיעה הזאת היא מאפשרת להורים פשוט להכיל את זה, לא להיבהל מכל שינוי. אוקיי, אז בואו נהיה יותר ספציפיים, כי ברור שילד בן 3 וילדה בת 15 לא חווים את זה אותו דבר, נכון? אז בואו נפרק את זה לפי גיל. נתחיל עם הכי קטנים, גילאי גן, שלצערנו הרבה פעמים לוקחים את כל האשמה על עצמם. החשיבה של ילדים בגיל הזה היא מאוד, הכל סובב סביבם. אז מה קורה להם בראש? הם יכולים לחשוב משהו כמו, אמא ואבא רבו בגללי. הם נפרדו כי לא סידרתי את הצעצועים. ומתוך המקום הזה נולד פחד עצום מנטישה. תחשבו על זה, אם הורה אחד עזב את הבית, מה מונע מהשני לעזוב גם? ואיך זה נראה בחוץ? התקפי זעם, חזרה פתאומית לשמיכי הישנה, ופשוט צורך בלתי נגמר בחיבוקים ובתשומת לב. וכשאנחנו קופצים לגילאי בית ספר יסודי, משהו משתנה. הם כבר לא מאשימים את עצמם כמו הקטנים. הם מתחילים להבין שהאחריות היא על ההורים. אבל הידיעה הזאת לא מקלה עליהם. להפך, היא רק מעמיקה את העצב. ופתאום הם מוצאים את עצמם תקועים באמצע, מרגישים שהם חייבים לבחור צד, שזה פשוט מצב בלתי אפשני. אז העולם הרגשי שלהם פשוט סוער. אנחנו מדברים על עצב מאוד מאוד עמוק, על פנטזיות שההורים יחזרו ועל תחושת דחייה. אבל אולי הדבר הכי קשה זה קונפליקט הנאמנויות הזה. תנסו לדמיין את התחושה שכל פעם שמחבקים את אבא, כאילו בוגדים באמא. ולהפך, הם מרגישים שהם צריכים לדאוג ששני ההורים יהיו בסדר. וזו משימה ענקית, כבדה, שפשוט משאירה אותם חסרי אונים. אוקיי, מתקדמים בגיל, גילאי 9 עד 12. פה אנחנו רואים שינוי דרמטי. הרגע שהופך להיות מאוד דומיננטי הוא כעס. למה? כי בגיל הזה כבר יש להם חוש מפותח של מה צודק ומה לא צודק. והם מתחילים לחפש אשמים, הם מחלקים את העולם להורה הטוב וההורה הרע. והכעס הזה הוא יכול להיות מופנה ישירות להורה שהם רואים בו את האשם בסיפור. ושימו לב למשהו מעניין, תלונות פיזיות. פתאום יש כאבי בטן, כאבי ראש. זה לא שהם ממציאים. זאת הדרך של הגוף שלהם לבטא מצוקה כשהמילים פשוט לא יוצאות. תוסיפו לזה בושה אדירה מול חברים, כאילו משהו במשפחה שלהם דפוק. ועכשיו, גיל ההתבגרות. תחשבו על זה. כל המהות של גיל ההתבגרות זה להתחיל להיפרד מההורים, לבנות זהות משלך.
אתה אמור להתרחק מקרקע יציבה ובטוחה. ומה קורה בגירושין? בדיוק כשהם צריכים את היציבות הזאת, כדי להתרחק ממנה, הקרקע פשוט נשמטת להם מתחת לרגליים. זה מסבך הכל. זה יוצר כל כך הרבה בלגן פנימי. מצד אחד, הם רוצים את העצמאות שלהם. מצד שני, הם מרגישים שההורים בגדו בהם, ניפצו את אידיאל המשפחה. אז יש מבוכה, יש קשיי ריכוז, ויש את הדאגה הזאת שמתחילה לחלחל. רגע, אם להורים שלי זה לא עבד, איך אני אי פעם מצליח לבנות זוגיות יציבה בעצמי? אוקיי, אז אחרי שצללנו לכל החוויות האלה, שהן באמת לא פשוטות, אנחנו מגיעים לנקודת המפנה. לנקודה הכי חשובה אולי בכל הסיפור הזה. תקשיבו לציטוט הזה מהמדריך. זכרו שהגורם המזיק ביותר לילדים במהלך ואחרי גירושין הוא שיבוש בתפקיד ההורי. מה זה אומר בעצם? שהבעיה היא לא עצם הפרידה. הבעיה היא איך שהקונפליקט בין ההורים פוגע ביכולת שלהם להיות פשוט הורים. וזה מוביל אותנו ישירות לשאלה. אז מה עושים? אז כאן אנחנו עוברים לחלק המעשי, לפתרונות, למה עושים. והרעיון המרכזי פה הוא שינוי של 180 מעלות בגישה. המטרה היא לעבור ממצב מלחמה, ממצב של מאבק זוגי, למצב של שותפות הורית. שותפות שיש לה מטרה אחת ויחידה, טובת הילדים. ותראו את ההשוואה הזאת, היא כל כך חדה וברורה. מצד אחד, המשחק המזיק, ומצד שני, האמנה הבריאה. המדריך קורא להתנהגויות האלה, ובצדק, משחקים שאין בהם מנצחים. למה? כי תמיד, אבל תמיד, הילד הוא זה שמפסיד. אז במקום להשתמש בילד כשליח להעביר כסף או הודעות, פשוט מדברים ישירות. במקום להפוך אותו למרגל קטן על החיים של ההורה השני, מכבדים פרטיות. ובמקום לנהל מלחמת משיכת חבל, נותנים לו את המתנה הכי גדולה. להישאר נייטרלי. אז אם צריך לסכם את זה לנקודה אחת מכרעת, היא זו. משאירים את הילדים מחוץ לאמצע. זהו, חד וחלט. והשקף הזה הוא בעצם הצ'קליסט. 1. מדברים ישירות עם ההורה השני. 2. מכבדים פרטיות. נקודה. 3. לא רבים מול הילדים. לעולם. 4. נותנים להם את הלגיטימציה לאהוב את שני ההורים בלי רגשות אשם. והחמישי, שאולי הכי קשה, אבל הכי קריטי, לא נשענים עליהם לתמיכה רגשית. הורים צריכים תמיכה? בטח. אבל הילדים הם לא הכתובת. ועכשיו לחלק האחרון, שמסתכל קדימה. כי כן, יש תקווה. עם הגישה הנכונה, עם ההבנה, משפחות יכולות לא רק לשרוד את זה, אלא להסתגל ולבנות מציאות חדשה, חיובית ובריאה לכולם. המדריך מסכם את זה בצורה כל כך יפה במה שהוא קורא לו הדברים הגדולים שחייבים לעשות. וזה בעצם התמצית של הכל. אלה המסרים שהילדים צריכים לשמוע שוב ושוב ושוב, עד שזה יחלחל. אני אוהבת, אוהב אותך, זה לא, ואני חוזר לא באשמתך. מעבר לזה, לתת להם להרגיש הכל, בלי שיפוט, את הכעס, את העצב, את הבלבול, ולדאוג שהם ישמרו על הקשרים שכל כך חשובים להם, עם סבא וסבתא ועם הדודים משני הצדדים. ואנחנו מסיימים עם השאלה הזו, שהיא בעצם סיכום של הכל. כל המדריך הזה מתנקז בסופו של דבר לאמנה אחת, פשוטה, אבל כל כך חזקה. לעודד את הילדים, לאהוב את שני ההורים. והשאלה הזאת, היא לא מופנית רק להורים, היא מופנית לכולנו, כחברה. איך אנחנו יוצרים סביבה תומכת שבה המטרה הזאת היא לא רק איזה אידיאל רחוק, אלא פשוט המציאות עבור כל ילד וילדה.